חשבתי באמת על הטיימליין הזה של הדרך שעשיתי מאז סיום הלימודים ועד היום, וגיליתי שאני לא אוהבת מצבי קיצון. אני לא אוהבת לעבור ממצב X למצב Y, ממצב העסקה למצב עצמאי לחלוטין. זה מפחיד אותי, וזה בעיקר מערער לי את הביטחון. אולי חלק מכם מזדהים עם התחושה הזאת, אבל גיליתי שבעצם המצב שאני מכניסה את עצמי אליו שוב ושוב, הוא fade out, fade in. מעברים גרדיאנטיים, מעברים הדרגתיים ממצב אחד למצב שני. אז כשאני חושבת באמת על הטיימליין הזה, אז אפשר לראות את זה בצורה מאוד ברורה, איך לאט לאט עברתי והורדתי הילוך במקום אחד, שמתי הילוך יותר גבוה במקום אחר, וזה התהליך שאני הולכת לשתף אתכם היום. נתחיל עם סיום הלימודים. סיימתי בשנת 2007 בבצלאל. התמזל מזלי להיות סטודנטית של מעצבת מאוד מוכשרת ומדהימה, מיכל סער, ובסוף הלימודים היא ביקשה ממני לבוא ולעבוד איתה, ויחד איתה באותו חלל עבד גם קובי לוי, ויצא לי לעבוד על הרבה מאוד סוגים של פרויקטים, גם מיתוג, גם מיתוג אתרים, אבל בעיקר מה שהתחברתי אליו, והנה זאת אני, מישהו תצפק מבחוץ וצילם אותי עובדת, אבל מה שבעיקר התחברתי אליו זה לעצב ספרים. הסטודיו של מיכל וקובי התעסק בעיצוב תערוכות, בעיצוב ספרי אמן, קטלוגים, ומצאתי שהפורמט המדופדף עם כל העיסוק בעריכה של דימויים וטיפוגרפיה, זה המקום שאני מרגישה הכי בנוח איתו. וזה עזר לי מאוד לגבש את מי אני בתור מעצבת. ביחד עם ככה כל העשייה הזאת, להבין שעצם העשייה, עצם העובדה שאני מועסקת בשלב הזה, הוא קריטי להכשרה שלי כאשת מקצוע. זה נתן לי המון כלים מקצועיים, אם זה התנהלות מול לקוחות, איך לבנות פרזנטציה, איך לדבר כמו שצריך, איך אפילו לכתוב מיילים ברמה של התנהלות יומיומית עם לקוחות, ובעיקר להתנהל בפסים, אנשים מאוד מאתגרים לפעמים, ולבחור את הצבעים כמו שצריך כשהם צריכים להיות מודפסים או מוקרנים על הקיר. בקיצור, עבודת מלאכה שצריך פשוט ללמוד אותה, ועדיף ללמוד אותה ממישהו, ועדיף שהוא יהיה מעצב מוצלח כמו במקרה שלי. בכל מקרה, הסטודיו, אתם רואים ככה כמה תמונות מתוך החלל, אני חושבת שלהרבה מכם יש את הפוטובוס שמצלמים בו את החיים ככה בעבודה, אבל הסטודיו יצר איזושהי סיטואציה, סטודיו שבו אני עבדתי כשכירה, יצר סיטואציה של מצבים הטרוגנים, זאת אומרת, אנשים שנכנסו, יצאו, אנשים שיכולתי ללמוד מהם, אנשים שהם לא מעצבים בדיוק כמוני, אבל פרויקט מסוים אני יכולה לעצור שנייה ולהגיד, רגע, דני, במקרה הזה דני מירב הטייס, בוא שנייה, תסתכל מה אתה אומר. והדבר הזה לימד אותי שבאמת, בהמשך למה שמושון אמר, דיאלוג במקרה שלנו סופר דופר חשוב, לנקודה הזאת אני אחזור יותר מאוחר. שנה וחצי עברה, ואני אומרת לעצמי, שנייה, אוקיי, אני יכולה לעבוד בשביל מישהו, לעשות את זה, לעצב בשביל מישהו אחר, המעסיק שלי במקרה הזה, אני יכולה גם להתחיל בקטנה בעצמי. אלה העבודות הראשונות שעשיתי אחרי שנה וחצי, עבודות לא מעניינות בשום קנה מידה, אבל בסדר, עבודות קטנות, הזמנות לחתונות, פליירים לארגונים, כרטיסי ביקור, זה לא משנה, זה להתחיל בקטן. והדבר הזה שאני מדברת עליו, הוא מה שאני מציעה אולי לכם גם לחשוב, זה תחילת ה-fade out. נקודה קריטית שבה אני אומרת, רגע, גם אני יכולה לעשות את זה בעצמי. ויותר מזה, ברגע שדברים מתחילים להיות קצת יותר גדולים, אפילו גדולים עליי, ליצור את השיתופי פעולה האלה, שוב אני מתחברת למה שמושון אמר, לנטרל את האיום הזה של, רגע, הפרויקט הזה הוא רק שלי, הוא רק אני אחראית אליו, איזה פחד, בואו נעשה את זה עם עוד מישהו. מה שאתם רואים כאן זה השיתוף פעולה הראשון הפורה ביחד עם שלומי, שהוא בן זוגי לחיים ולסטודיו, וביחד יצרנו כריכות ספרים להוצאת מודן,
אני לא בן אדם של אימג' מייקינג, שלומי כן, הוא יצר את הדימויים, אני עבדתי על הטיפוגרפיה, שנינו ביחד חשבנו על הקונספט, וזו הייתה הנקודה שבה הבנו שאנחנו יכולים לעשות את זה. לאט לאט עברנו לפרויקטים קצת יותר גדולים, המקרה הזה זה שיתוף פעולה עם חברה מהלימודים, שתינו עבדנו באותה תקופה, סיימנו את העבודה, רצנו הביתה, עבדנו ביחד עד השעות הקטנות של הלילה, הייתה לזה תחושה מאוד מאוד טובה של חזרה ככה לתקופת הלימודים האינטנסיבית, ומה שאתם רואים כאן זה מיתוג לפסטיבל קליפה אדומה, פסטיבל לתיאטרון חזותי, המיתוג הזה כלל כמובן חשיבה על קונספט, בנינו איזשהו מקט מאוד מורכב, פליירים, כרזת, רחוב, מודעות, תוכניה וכולי וכולי. זה השלב שבו הבנתי, אוקיי, בוא נוריד הילוך, בוא נעשה את הפייד אאוט הזה בסטודיו בקטנה. עברתי מ5 ימים של עבודה בשביל מישהו אחר ל4 ימים, ויום אחד שלהם מוקדש לעצמי. מה זה יום שמוקדש לעצמי? זה אומר לעבוד על פרויקטים, להתחיל לבנות את הדבר הזה, ובמקביל גם ללמד, ואני שמחה מאוד לראות את הצאצאים שלי כאן בקהל, אבל בהתחלה לא לימדת, עכשיו, היום אני מלמדת בשנקר, בעבר לימדתי גם בויצו, בהתחלה לא לימדתי שם, לימדתי איזה קורס ערב קטן באיזשהו מקום מקצועי, כדי לאפשר לעצמי את החוויית ניסוי וטעייה הזאת, רגע, מה זה אומר ללמד, מה זה אומר, איך אני רואה את עצמי כמחנכת, זו הייתה חוויה חשובה, להתחיל עוד פעם בקטן, ורק אז לעבור להוראה אקדמית. ולכן מה שחשוב לי להגיד בנקודה הזאת, זה שתחשבו איך אתם גדלים באופן כזה שהוא לא רק מקדיש יום לעוד עבודה, זה לא לגדול, לגדול בעוד אופן שיכול להתאים אתכם, יכול לשבור לכם את השגרה, יכול להשאיר אתכם. אני יכולה להגיד לכם שהוראה זה אחד הדברים שהכי עושים לי את זה, הכי גורמים לי לחזור בחזרה לסטודיו עם אנרגיות חדשות וללמוד מהסטודנטים שלי לא פחות מללמד. אז בשלב הזה, אחרי 2.5 בסטודיו של מיכל וקובי, השבוע שלי נראה בערך ככה. 3.5 ימים של עבודה, יום של לימודים, שזה, אני אדבר על זה בהמשך, אבל ההטענה הזאת כמובן היא לא רק בהוראה, מצאתי עצמי עוד מסגרות של לימודי המשך שיכולתי ללמוד בהם, חצי יום בהוראה, יום שלהם בלימודים, כך שהיה איזשהו מצב מאוד מעורבב של הדברים. ואם דיברנו על הפייד אאוט, פייד אין הזה, אז הפייד אאוט היה די ברור שהעניינים צריכים להתקדם למקום אחד, וזה החוצה מהסטודיו שבו הייתי מועסקת, ולכן זה השלב שבו אומרים, היה נחמד, ובאמת קיבלתי המון משלוש שנות עבודה, אבל בשלב הזה רציתי להתחיל לעבוד מהבית. עכשיו, הבית זה מקום בעייתי. מצד אחד אנחנו רוצים להיות בבית, כשאנחנו עובדים אצל מישהו אחר, כל השאיפה שלנו זה לא לעבוד אצלו ולהיות במרחב הזה שהוא שלי. אני מוכרחה לומר שזה הייתה חוויה מאוד נחמדה מצד אחד, לקום בבוקר, ללבוש פיג'מה, להמשיך ללבוש פיג'מה, לשתות קפה ולהתחיל לעבוד ישר. זה אפשר לי תקופת הסתגלות של צבירת לקוחות והתקדמות מבחינת נפח עבודה, תקופה של 7 חודשים שבסופה התחרפנתי לגמרי, 4, כמו שאתם רואים, להסתכל על פלורסנטים, קערת הפירות שבמטבח ועל הבניין ממול, עושה לי לא טוב, ובשלב הזה החלטתי לקחת את עצמי ברצינות יותר, וביחד עם שלומי ושותפים נוספים לעבור לסטודיו משלנו. חלל משותף שבו אנחנו מרכזים כוחות נוספים חוץ מרק שנינו ביחד, וכדי ליצור את אותו מצב הטרוגני שדיברתי עליו בנקודה השנייה, מפגשים יומיומיים, לא לקום בבוקר, להמשיך ללבוש פיג'מה ולהתחיל לעבוד, זה לא עושה לי טוב, אני מקווה שגם לא לכם, אבל זאת אומרת, אולי לא מקווה, אבל אולי גם לא לכם, אלא ליצור מרחב שמאפשר שיתופי פעולה, שלוקח את עצמכם ברצינות, במובן הזה שאני קובעת עם
לקוחות שלי בסטודיו שלי, לא בבית קפה שאתם לא יודעים מה הולך לקרות בו באותה שעה שתיפגשו עם הלקוח, אלא במרחב שאתם יכולים ליצוק בו את הראייה שלכם לאיך חלל עיצובי נראה, ועם האנשים שאתם יודעים שאתם יכולים להמשיך וליצור ביחד איתם. בסטודיו שלנו עובד אדריכל, עובדת מאיירת, עובד במאי. אני יכולה להגיד לכם שהדבר הכי כיף קורה כשאנחנו באמת מצליחים לייצר דיאלוגים ולהעביר אחד לשני פרויקטים וליצור איזושהי תפיסה של מרחב שיתופי. אוקיי, אני מחזירה אתכם לגלויות בת מצווש, משלב של להתחיל בקטן ולהתחיל לגדול. בשלב הזה, השלב הזה כבר קצת רחוק, הוא כבר לא הפייד אאוט, הוא הפייד אין לתוך הסטודיו שלנו. הסטודיו הזה שבו אני ושלומי מייצרים סוגים שונים של לקוחות וסוגים שונים של פרויקטים. אני יותר בעולם האומנות, אותו עולם שהסתכלתי איך מישהו אחר עובד בתוכו ולמדתי ממנו וככה הכנסתי את עצמי בהדרגתיות לתוכו. מה שאתם רואים כאן זה קטלוג מוזיאון חיפה, תערוכה מאוד גדולה שכללה מספר אירועים במקביל, קטלוג ועיצוב תערוכה ואירוע. ספרי אמן לאמנים ישראלים, גיא ינאי במקרה הזה, איתן ומשה, שי איגנץ, עבודה ביחד עם אמנים, עוצרים, לפעמים עוצרים עצמאיים, לפעמים עוצרים בתוך גלריות ומוזיאונים. ועוד כל מיני סוגים של פרויקטים, ובנקודה הזאת מאוד חשוב לי להגיד השיתוף פעולה ביני לבין שלומי מייצר באמת סוגים שונים של פרויקטים. פרויקטים שקשורים בספרים בפורמט המדופדף, לעומת פרויקטים שקשורים במיתוג ובאינטראקטיב. והדבר הכי מעניין שקורה זה שאומנם יש ככה מין תחושה של יש לא את הלקוחות שלו, לי את הלקוחות שלי, אבל אנחנו מייצרים איזשהם פידבקים ואיזשהם ממשקים מאוד מעניינים בתוך העבודה בינינו. עיצוב אתרים, ובסופו של דבר השלב האחרון שאני רוצה לדבר עליו זה הפייד אאוט הנוכחי. זאת אומרת, זה לא, כשאני מדברת על פייד אאוט, פייד אין, זה לא רק המעבר הדרגתי מלהיות מועסק ללהיות עצמי, זה שלב שאני מעבירה את עצמי כל פעם מחדש. הפייד אאוט הנוכחי מחזיר אותי לנקודה מספר 6 שדיברתי עליה, למי שרושם, והיא השארת תוכנית. יש שלב שבו אי אפשר יותר לעבוד מול מחשב. די, כמה אפשר ליצור, לעצב, לחשוב. אמנם הפרויקטים משתנים וכל לקוח מצריך משהו אחר, אבל בשלב מסוים זה הגיע לי עד לפה, והייתי צריכה עוד משהו, וזה השלב שבו החלטתי ללמוד תואר שני במחקר התרבות באוניברסיטת תל אביב, תואר שסיימתי אותו השנה, והוא מאפשר לי להתבונן על עיצוב מבחוץ, הוא מאפשר לי לחקור את מה שאנחנו עושים, הוא מאפשר לי לחזור לסטודיו באופן הרבה יותר רענן, הרבה יותר עשיר, עם התבוננות יותר עמוקה של מה אני עושה בתוך העולם הזה. זה שובר לי את השגרה וזה מטעין אותי, ומה שבטוח זה, דילגתי פה השקופית, שמתם לב, וזה מעשיר לי את דף האינסטגרם, בתמונות ממש יפות מהאוניברסיטה. אז מה שאני מאחלת לעצמי להמשך, זה להמשיך את זה, ואני מאחלת גם לכם, לייצר איזשהם סיטואציות הדרגתיות, כאלה שלא יערערו אתכם, לא יתלשו לכם את השורשים ויגרמו לכם למצבים של פחד, אלא לעשות מעברים באופן שנוסחים לכם ביטחון. אני לא יודעת מה אני אעשה בעוד 10 שנים, אני יודעת שזה בטוח לא מה שאני עושה עכשיו. אז בהצלחה לכולנו.